טוב, שלום לכולם. היום אני אסביר על האתר בעצם שבניתי במסגרת הקורס שלי בבניית אתרים. בניתי אתר של טריוויה ישראלית. למה יש לנו את פס הניווט, שאפשר לראות שהוא משנה, כאילו מדגיש את מה שאנחנו נמצאים בו עכשיו. יש לנו פה הסבר על איך זה עובד. אה, לוחצים כפתור לשאלון. בעצם עניתי על השאלות מבעוד מועד. למטה יש לנו כפתור של בדוק את התשובות. יש פה את הפס התקדמות בעצם שמראה את האחוזים, כאילו הוא צובע בירוק לפי מידת ההתקדמות, אם הייתי מצליחה חצי, הוא היה מסמן חצי וכולי, כפתור נעשה שוב. יש לנו פה טבלה שבעצם מסבירה על מבנה הניקוד, לפי מספר תשובות נכונות והאחוזים. בהמשך יש לנו פה גיף של סמלי המדינה, של כאילו דגל המדינה, בהמשך עם הסבר כאילו מה תוכן הדגל. יש לנו פה תמונה של סמל המדינה, אני לא בטוחה אם ישמעו בהקלטה, אבל יש פה את, את התקווה, אני לא יודעת אם שומעים, אבל בעצם התקווה ללא מילים, קטע אודיו. פה יש סאמרי של עוד תשובות שכתבתי, הסבר קצת. כאן בעצם ייכנס הסרטון שאני מצלמת עכשיו, ויש פה פוטר, אפליקציית חידון אינטראקטיבי במדינת ישראל, וכולי. נעבור עכשיו רגע להסבר על הקוד. אוקיי, נעלם התמונה, לא נורא. בעצם יש לנו בהתחלה את המטה דאטה, כל הפרטים של האתר, כאילו תיאור לדף דפן, כותרת וכולי, קובץ קישור לפונטים שהשתמשנו בהם. יש לנו פה את הקובץ CSS, קובץ הסטייל, עם כל הצבעים של האתר, איפוס בסיסי ושמירה גודל קופסאות, כאילו גודל האזורים, שנראה בהמשך. אלמנט של הקונפטי שראינו בסוף החידון שענינו, שקיבלנו את הקונפטי, עיצוב של הכפתורים, פס הניווט שהוא יישאר בעצם למעלה, יש פה גם הגדרה של הלוגו יהיה בצד שמאל והפס ניווט בצד ימין, יש פה הגדרה של כאילו עיצוב כל האזורים, אני אמשיך לקוד שיהיה לנו מספיק זמן, עיצוב של הטבלה וכולי. פה יש לנו מאפשר שבירת שורות, בעצם זה מאפשר שבמסכים קצרים יותר הפס ניווט יראה טוב. בצורך מגיעים פה להדר, שזה הפס ניווט, ממשיכים לפתיחה, יש פה unorder list, רשימה לא מוספרת, ובעצם הסברים, כזה מה יש בה, כאילו מה צריך לעשות. ואז אנחנו מגיעים לטופס הסמנטי, שזה השאלות שלנו, זה מוסתר לצורך נוחות. בתוך כל שאלה יש לנו את ה-question text, מה השאלה, ובעצם יש לנו את אני לא יודעת כל כך איך אומרים את זה באנגלית, אבל את החובה, כאילו שחייבים לענות על כל שאלה ושאלה. בעצם איך זה עובד? בגלל שה-name של כל אחת מהאופציות הוא question one, כאילו שאלה אחת, אז זה מתייחס, כאילו, זה אומר שחייב לענות על שאלה אחת, כאילו על אחת מהאופציות האלה חייב לבחור. יש לנו פה הגדרה של ה-value, זה התשובה הנכונה, מהי בירת ישראל, ירושלים וכולי. כמובן זה גם unorder list, יש פה את כל השאלות, ואז כפתור בטן של בדוק את התשובות שלי. יש לנו פה את המד התקדמות שהראיתי, שזה אלמנט חדש שלא למדנו, שהשתמשתי בו, הוא בעצם מציג בצורת חזותית את ההתקדמות או את הציון שלנו. בעצם בהמשך אנחנו יורדים לטבלה, יש פה את ה-T-Body, T-Head וכולי, פה יש לנו את הסמלי מדינה, יש לנו פה את דגל ישראל, שזה בעצם הגיף שהשתמשתי בו, עם האלט, שזה במידה והגיף לא יופיע, או נשים את העכבר על הגיף. יש לנו פה את התקווה, בעצם רואים, אפשר לראות שהבאתי את זה מאתר של IDF, וזה קובץ MP3. פה ייכנס, פה יש את החלק של הסאמרי שאמרנו, של השאלות והתשובות, יש לזה גם אלמנט חדש שלא למדנו. פה ייכנס הקוד, זה סתם סרטון מיוטיוב ששמתי כרגע בשביל לבדוק שזה עובד, אבל ייכנס פה הקוד של הסרטון בעצם שאני מקליטה עכשיו. ופה יש בעצם את החלק של הפוטר, ואת ה-JavaScript שאותו אנחנו לא נסביר היום.